היי, נראה עכשיו סרטון קצר לשימוש בפורטל הסטודנטים. הממשק בו תשתמשו בזמן הלימודים במכללה. בשביל זה נגיע לדף הראשי של המכללה, נלחץ על הקישור הזה, נגיע לפה לדף הלוגין, נכניס שם משתמש וסיסמה ונלחץ על לוגין ואליו. פה אנחנו מגיעים לדף הראשי, בו מוצגים לנו רשימת כל הקורסים שאנחנו רשומים אליהם. אפשר לראות את הנוכחות שלנו, את הסטטוס אם הוא נגמר או התחיל, שם המורה, מתי הוא התחיל וציונים. בנוסף יש לנו פה לינקים לשיעורים האונליין שלנו שיהיו לנו. בנוסף אנחנו יכולים לגשת לדף של הקורס עצמו. פה אפשר לראות טקסט חופשי, פרטים על הקורס, יש לנו פה קבצים שאפשר להוריד, עוד אזור בו אפשר להוריד קבצים ולהעלות קבצים, כגון שיעורי בית. בנוסף לכל יום יש את התגית המתאימה שלה. יש לנו תגית מתאימה לדף הפרופיל של הסטודנט, לוח שנה בו מוצגים השיעורים על פני הימים המתאימים בלוח. יש לנו דף VOD בו מוצגים כל השיעורים המוקלטים שנוכל לראות אותם. בנוסף יש לנו דף אדמיניסטרציה בו נוכל להגיש בקשות למזכירות על כל מיני בעיות שיווצרו לנו בהמשך, בקשות כלשהם, דרישות מיוחדות, כל דבר שעולה לכם שאתם צריכים. אנחנו לוחצים פה בוחרים ושולחים, בהמשך לוחצים, זה מגיע אלינו. בנוסף יש לנו תגית שנפתחת לאחר 80% מסיום הקורסים, אנחנו מגיעים לכאן, זה יוצג אחרי 80% מסיום הקורסים. במידה וזה אנחנו מעוניינים, יש פה טקסט שמסביר לנו על זה, נלחץ על זה, יוצג לנו מסמך שאנחנו צריכים לקרוא ולחתום, חותמים, זה נשלח ומגיע לאן שצריך. לאחר 90% מסיום הקורסים ייפתח לנו עוד תגית מתאימה, עוד פעם יש הסבר, לוחצים, מאשרים, חותמים ומגיעים לדף הזה. פה ניתן להעלות את הקורות חיים שלנו ולבחור תאריך מתאים בו נדרוש להיפגש עם ה-HR שלנו. זה הכל, שיהיה לכם בהצלחה והמשך לימודים מהנים.